להחזיק. ובפוש עולים ותמיד מסתכלים בתוך הקרב. אוקיי? תמיד בתוך הקרב. תמיד חזק. גבוה, טוב מאוד. עכשיו שאנחנו נעשה את זה בחזרות. זאת אומרת, 1, 2, והשלישית נשארים. רגע, תעשו, זה הצלבה של הידיים. יופי. יופי, עוד פעם אחרונה ונעבור את הרגיל הבא. יאללה. יאללה, להחליף רגע צד שני. פעם אחת אחרונה. ולחזור. ולצאת. אני לא יכולה. אין דבר כזה. אוקיי, ספורט יפה, שני, עם הישבן, בינתיים לא עוברות את כתב הישבן. בפולס הבא אנחנו עולים על קצות האצבעות ולוחצים חזק, גמה, חזק, וספין חזק, ספין חזק, ושוב